טוב, עברו יומיים מהנאום האנטישמי של יושב ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן, והיום מפרסם הניו יורק טיימס מאמר מערכת שקורא להתפטרותו של אבו מאזן, שהדברים הבזויים יהיו האחרונים שיגיד כמנהיג הפלסטינים. הוא הגיע לשפל חדש והגיע הזמן שיפנה את מקומו. هؤلاء اليهود الذين انتقلوا الى اوروبا الشرقيه والغربيه كانوا في كل 10-15 سنه يتعرضون لمذبحه من دوله ما منذ القرن الحادي عشر حتى الهولوكوست اللي صار في المانيا تمام لكن ليش كانت تحصل هذه هم يقولون لاننا يهود اذا المساله اليهوديه التي كانت منتشره في كل دول اوروبا ضد اليهود ليس بسبب دينهم وانما بسبب وظيفتهم الاجتماعيه اللي بتعلق في الربا والبنوك و و و الى اخره דוקטור אדי כהן, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. אתה יודע, היו מי שאמרו מיד עם פרסום הנאום הזה של אבו מאזן, תראו, צריך לשמוע את המשפט הזה בהקשר המתאים, לשמוע את כל הנאום, זה לא בדיוק מה שהוא מתכוון. טוב, אני מניח שמהכירות שלך את אבו מאזן ממש לא הופתעת. אני לא מופתע מהדברים. גם אני לא מופתע מאותם אנשים. אבו מאזן נבחר ב-2002, ועד שהתחלתי לחקור את הנושא של עבודת הדוקטורט שלו, זה הספר שמבוסס על עבודת הדוקטורט שלו, בישראל ניסו גורמים שונים להשתיק את העבודה הזאת, כדי לא לפגוע בתדמיתו של הפרטנר. כשאתה מגדיר דוקטור כהן את אבו מאזן בעצם כמכחיש השואה הגדול ביותר בעולם הערבי, זאת הגדרה שלך. בהחלט, הוא לא רק המכחיש השואה, אלא גם האנטישמי ביותר שקיים כיום בעולם הערבי. זה כבר פסה. הוא אנטישמי, מכחיש שואה, ולצערי, אנחנו בישראל השתקנו את הנושא הזה. כיום, משרד החוץ הצרפתי הוציא הודעת גינוי על דבריו, אבל משרד החוץ הצרפתי לא יודע שהוא כתב דוקטורט מבוססת כולה. זה 1983 כבר, 1982 במוסקובה. בגלל שמשרד החוץ שלנו לא טרח להזכיר להם שאדון אבאס מכחיש שואה. אתה אומר, יש כאן כישלון גם שלנו, כישלון שלנו של ישראל, שלאורך השנים לא הצפנו את הסיפור הזה, את עובדת היותו של אבו מאזן אנטישמי, והתבוננו עליו לפחות חלקים בציבוריות הישראלית, כפרטנר, כשותף, כגורם מאוד מתון בתוך הרשות הפלסטינית. זה לא כישלון, זאת הייתה מכוון. משרד החוץ, יד ושם, מדוע יד ושם לא הוציא מאמרים על הכחשת השואה? מדוע יד ושם לא רצה לפרסם מאמרים ששלחתי להם בנושא מחמוד אבאס? אתה אומר, אתה פנית ליד ושם, ביקשת לפרסם מאמרים שנוגעים לחלקו של מחמוד אבאס בהכחשת השואה והם סירבו לעשות את זה? כן. לא מתעסקים בחומר הזה. מעניין, אבל לא מתעסקים. מאיזה אבל סיבה? לא נתנו ושם. איזשהו הסבר או ששום לא, דבר מעבר? לא, אין הסבר. לא רק יד ושם. כן. כמו שאמרתי, משרד החוץ. באקדמיה, הנושא, יש שני נושאים מושתקים. הנושא של המופתי, אמיל חוסייני, והנושא של דוקטורט של אבו מאזן. שני הנושאים האלה הם מושתקים, ועדיין עד עצם היום הזה הם מושתקים. אתה יודע, כותבים באותו מאמר בניו יורק טיימס היום, שגם לישראל יש איזשהו חלק בהחלשה של אבו מאזן, וקרו מקרים לאורך השנים. כלומר, אתה אומר, מצד אחד, השתיקו את היותו של אבו מאזן אנטישמי כדי לנהל איתו מסע ומתן, מצד שני גם עשו איזשהם פעולות שהחלישו אותו לפחות בעיני בני עמו. איך אתה מסביר את השניות הזאת? אני לא מקבל את העובדה הזאת שאסור להאשים את ישראל. אבו מאזן בנאום שלו האשים את היהודים, בגללם, בגלל האופי שלהם, רצחו אותם. הרי מה זה? זאת תעמולה נאצית. אדולף היטלר כתב את זה באמצע שנות ה-20, ואנחנו יודעים מה עשה אדולף היטלר. אבו מאזן מסית נגד היהודים, אבו מאזן מסית לרצח יהודים. אסור לנו לקבל את ההנחה הזאת. אסור לנו להאשים את עצמנו.
כן, ומי שרוצה לקרוא עוד, אז הרבה מאוד מהספר הזה של אבו מאזן, בחוברת הזאת שלך, נכון? השואה. נכון. בעיני מחמוד אבאס, כן? הנה, רואים את זה כאן במצלמה שלך, דוקטור אדי כהן ופייר לוי. המוציא לאור. לקט מתורגם, כן, מתוך הספר הזה של אבו מאזן. מעניין מאוד. תודה רבה לך שבאת אלינו הלילה. תודה.